ישות, ישות ששמו סואן, ובגדול מה שקורה, אני פשוט הולך עוד רגע לעשות כזה צד חוצה, והוא הולך להתיישב בתוכי. זה מה שנקרא תקשור קורפורלי, תוך גופני. זה תקשור שמאוד מקובל בדרום אמריקה ובאפריקה, ששם גם למדתי איך, איך לעשות, בברזיל בעצם למדתי איך לקבל אותם, את הישויות לתוכי. אני מתקשר מלידה, לא, לא למדתי תקשור, אבל את המהלך הספציפי הזה של לאפשר ישות להשתלב בתוך הגוף, למדתי שם. ומה אני צריך להגיד עוד? יש כמה בקשות פשוטות שאני מציע לשים לב אליהן, האמת שזה יורד לאחת כרגע. פשוט תשימו לב שבזמן שאתם יושבים במעגל הזה, או במה שזה, במה שזה לא יהיה, שימו לב שאתם לא יושבים עם ידיים ככה, בסדר? המטרה היא להיות מאוד ככה, זאת אומרת בלי זה, בסדר? בשום צורה. אפשר לשבת איך שאתם רוצים, רק עם ידיים פתוחות, מי שיושב על כיסא, שישים לב שהרגליים שלו גם לא בהצלבה. הסיפור של הצלבות זה דבר שהוא חשוב, בגלל שממעבר לזה שסורן מגיע לסיטואציות אלו, יש גם עוד ישויות שמגיעות, הם כולם מאוד מאוד רוצים להעניק לנו, וכולם מאוד מבקשים את זה כל הזמן. אני יכול להגיד לכם שאחד ה... אחי. אין בעיה. בסדר? יש תודה. הסיבה שאני מחליף פה אנשים, רק שתבינו, אני... בתקשור הקורפורלי אני צריך המון המון אנרגיה. אני לוקח אנרגיה מהאנשים שסביבי. אז בגלל זה יש פה כמה חבר'ה שעשו לי טובה גדולה מאוד, ואני מאוד מאוד מודה להם, שהם פשוט מעבירים אנרגיה אליי, כי אם הם לא היו פה, אז תוך רבע שעה כזה כבר הייתי עייף מדי בשביל להעביר את, את הסיטואציה. אז פשוט זה שאני עושה מעברים, אני פשוט בוחר את האנשים שהכי קל לי ונוח לי לשחות מהם את הנשמה. זאת הסיבה, כאילו, אני מצטער, לא להיפגע, זה הכל עניין של של היכרות וכמה לא אכפת לי, כאילו, לעשות את המהלך הזה. אתה מודע לזה כשהישות נכנסת, אבל אתה שומע, אתה יודע מה היא אומרת? אני, ככל שהזמן עובר, אני פחות נוכח. אני מנצל את הסיטואציות האלו של המעגלים, ממש ללכת לישון בתור הורה לילדים קטנים, זה סיטואציות שאין לי הרבה הפסקות כאלו שאני יכול... אז אני ממש, ברוב המקרים, ממש נעלם. לפעמים סורן דואג שאני אשים לב, הוא זורק איזה פינג כזה ש... שנוגע לי ישירות ללב, שאני אפקח את העיניים ויהיה קצת יותר מודע. אבל בתכלס, ככל שאני פחות נוכח ככה, תיאורטית, התקשור הוא יותר... זורם, יותר מדויק, הוא יותר נוכח בתוכי. אז השיעור הוא באמת, מבחינתי, בתוך הסיטואציות האלו, זה כמה שיותר לאבד שליטה. כמה שפחות להיות איתכם בסיטואציה. אבל ברוך השם, אני לא שומע את המעגלים, גם לא ביוטיוב וגם לא, ואף פעם לא שמעתי, אני חייב להגיד לכם את האמת, אף פעם לא שמעתי את צורה מדבר דרכי, אני גם לא מתכוון לשמוע. כי זה מוזר, זה פשוט הרגשה מוזרה לשמוע אותך מדבר בכל אחר. אבל סורן איתי 24 hours, תאמינו לי, מה שהוא העביר אותי בעשר שנים האחרונות. זה בדיוק מה שהוא מנסה להעביר את כולם, ופשוט אני הייתי על הכוונת כל הזמן, וזה עשה לי נפלאות לחיים. מפה עוד הודעה חדשה, ואני ממש מודה לו על הכל, למרות שאני חייב להגיד שהוא לא ישות היחידה, גם לא שמלווה אותי, ולא שנמצאת פה, יש פה מלא ישויות, והם כולם... נמצאות כבר ברטט מאוד לא אגואיסטי, נקרא לזה ככה. הם עובדות ביחד, הם רוצים את טובתנו. ככל שהזמן עובר, אמרתי את זה אתמול, אני אגיד את זה עוד פעם, ככל שהזמן עובר, אני רואה יותר ויותר אקטיביות של הישויות עם אנשים. אנשים מתחילים להיות בשיתוף פעולה יותר ויותר עדוק איתם, וזה מאוד מרגש אותי לראות את זה. את ההתפתחות הזאת קורית, אומנים שמשתלבים עם האנרגיה של הישות שמלווה אותם, אנשים שמלמדים, אנשים שמטפלים, מרפאים, אנשים שגם עובדים וביחסי אנוש, יש, הם מאוד מאוד רוצים להעניק לנו כל הזמן את האנרגיה שהם מגיעים איתה, שזה בעצם, האמת שזה נראה לי שכל מה שאנחנו צריכים, העניין הוא שאנחנו לא תמיד פתוחים לזה, כמעט לא פתוחים לזה, בואו נגיד את זה ככה. למה במקורות היהודים כל כך נגד זה, אם זה משהו שכל כך משמעותי? אני, מהניסיון שלי, המקורות היהודים מאוד בעד זה. אחרי מה שהגיע אחרי המקורות היהודים זה כבר משהו אחר. אבל המקורות היהודים, וואלה, חבל הזמן, יש ישויות יהודיות, לא רבות,
אבל הם בטופ של מערך הישויות ב, ב, בספירה, כאילו. הישות, הישות הכי גדולה שמוגדרת בתוך כל הישויות כבחורצ'יק הכי מפותח, הוא יהודי, זה ישו. והוא היה, ובעצם גם ישו גלגול, ככה הם אומרים, חשוב לי שתדעו את זה, כאילו, אנשים קשה להם זה, אבל הוא יהודי, הוא, אם היו אומרים לו, אתה לא יהודי, הוא היה נעלב, כאילו, ברמה כזאת. וגם הוא בעצם הגלגול של, של משה, של אברהם, זה אותו נשמה שבעצם מגלגלה, והוא מוביל את מערך ה... אז הרבנים הם אלה שעוצרים את זה? אני לא יודע, אני לא מעורב בעולם הזה יותר מדי, אני באמת לא מכיר, ואני יכול להגיד לכם שאני במגע עם הרבה אנשים שמאמינים בדת היהודית, ואני מרגיש מאוד יהודי, אני אישית, ואני יכול להגיד לכם שזה מאוד משולב ביחד, ויש ישויות עצומות, השכינה, כאילו, שמבחינתי הדבר הבסיס להכל, כאילו, ואין ספק שבאנרגיה יהודית יש משהו, אבל יש משהו מאוד מגניב. אבל גם בתרבויות אחרות, יש ישויות מכל תרבות, כל תרבות רואים ישות, ומאוד, יש הרבה מאוד אנשים שהם מפה, שהם מלווים על ידי ישויות מתרבויות אחרות, זה מאוד מיקסט, זה ממש לא קשור לתוך המערך הזה של יהודי, לא יהודי, יש כמרים שהם ישויות, יש, חבל לכם מהזמן, רואים הכל, צריכים להבין את זה, צריכים להיפתח לעניין הזה, שאין פה באמת קבוצות, או בכלל בברזיל. מה? שזה רק אנחנו יוצרים. זה רק אנחנו יוצרים, כן, כן. בכלל, כל הספיריטואליזם הברזילאי מגובש סביב הרעיון שהכל מעורבב, וזה מה שיפה בברזיל, לראות עד כמה שם התרבויות מעורבבות, והם חוגגים שם את יום כיפור, וחוגגים שם את... חבל הזמן, זה מקום נפלא מהבחינה הזאת בלבד, ברזיל. לא, לא, גם כדורגל ובנות יפה. כן. כן, הוא זמין לכולנו כל הזמן. כל ישות זמינה בשבילנו כל הזמן. הוא תמיד מגיע, היה מקרה לפני כמה שבועות שלא הסכים להיכנס אליי. שזה משהו שהוא חופשי, הוא יכול להחליט לו. אז קוראים מקרים שהוא יכול להפתיע אותי לעשות משהו, אבל הוא תמיד שם. הוא תמיד, אם רוצים אותו, הוא מגיע. אז מה עושים אם הוא לא מגיע? מה עושים אם לא מגיע? מסתדרים. מה נורא, לא קורה. עוד משהו? אפשר לכתוב לך, לא אין לך זמן. חבר'ה, אז אנחנו נתחיל. אפשר להגיד עכשיו אולי. שההקלטות נמצאות... אתה רוצה לדבר מיקרופון? לא, נראה לי שומעים אותי כולם. יש אתר שנקרא suran.co.il, כמו ששומעים, suran. יש קבוצה בפייסבוק, מעגלי תקשור עם suran. וביוטיוב, וכל ההקלטות... כמעט כל ההקלטות מועלות לרשת להזנה חופשית. גם אתמול מה שהיה? כל הכל לפי תאריכם. אחרי מאמצים, כן. יא, חבר'ה. בואו נחיל. לעצום עיניים בבקשה, להתיישב זקופים במקום. בעיניים עצומות איתי, שלוש שאיפות עמוקות. שאיפה ראשונה, שאיפה, שאיפה שנייה, שאיפה, שאיפה שלישית. פעם נוספת, שאיפה ראשונה, שאיפה, שאיפה שנייה, שאיפה, שאיפה שלישית.
שלום לך. שלום, שלום. הוא מרגיש טוב? מרגיש טוב מאוד. סורן שמח מאוד שהוא פה יושב לידו. גם אני. לא, סורן לא ישתהם מדבר. תודה, תודה לך. שלום ילדה. איך היא מרגישה טוב? כן. מרגישה שהיא יכולה לתת את האנרגיה. כן. וכל מי שיושבות, שלום, שלום בנות, שלום, שלום. ושלום גם לכם. סורן שמח מאוד להיות פה. שלום לכולם, עכשיו אפשר לומר שלום. שלום לכם. שלום, שלום, שלום. אז סורן רק מבקש שיוריד את התכשיט הזה עכשיו, רק לעכשיו, טוב? אנחנו נתחיל. רגע אחד. תודה, תודה. אז פעם נוספת אנחנו יושבים כאן, ופעם נוספת מתכנסים בעולם הפיזי לדבר על הדברים שאמורים להיות ממעבר, אך בעצם מאוד קשורים לעולם הפיזי. מי שלא יודע, סורן כבר תקופה ארוכה נמצא ועובר בין אנשים דרך הבחור שכזה, ומעביר את המידע שכולכם יודעים אותו. אין כאן שום דבר שסורן הולך להגיד היום שהולך להפתיע אתכם באמת. אולי אתם תהיו מופתעים פה בראש, אבל הנשמה שלכם יודעת את הכל. המידע שאנחנו מדברים עליו הוא תמיד היה ותמיד יהיה. אלו הם חוקים מאוד מאוד פשוטים ובסיסיים שכל אחד מכם צריך להיזכר, ואתם הגעתם לגלגול מרתק ומרגש בתקופה הזאת, כי ככל שהזמן עובר, וזה משהו שמאוד מבטא את התקופה הזאת שאתם נמצאים בה, שככל שהזמן עובר יש יותר ויותר ערבוב בין העולמות. זאת אומרת, העולם הפיזי נדבק ויוצר סינכרון אנרגטי עם הרטט של העולם הרוחני. אתם יכולים לקרוא לזה, או אתם יכולים לקרוא לזה גן העדן, או החיים אחרי המוות, או כל דבר. זה בעצם כולנו נמצאים באותו מרחב, כן? אל תחשבו שאנחנו על ענן כלשהו. זה ממש לא כאן, לא כך. אנחנו סביבכם, איתכם, ברטטים אחרים. מהירים יותר ברטט. מה הכוונה מהירים יותר ברטט? קצב תנועת האנרגיה שלנו היא גבוהה יותר, ולכן אתם לא רואים אותנו ויכולים לחדור דרכנו לפעמים, ועושים את זה גם לא מעט. ואתם מלווים על ידינו ולא שומעים אותנו ולא מרגישים אותנו, וזה בסדר. אבל תדעו לכם שאנחנו כולנו בעצם חלק מאותה מאומה, מאותו מסע משותף שהמטרה הגדולה ביותר שלו היא פשוט להגיע למקום שבו אנחנו מתקדמים בקצב אחיד ויעיל לעבר שיפור והפיכת הרטט של כולנו מהיר יותר. והרבה פעמים שואלים את סורן, סורן, מדוע אתם מגיעים ועוזרים לנו? אנחנו עוזרים לכם, ילדים יקרים, גם בגלל שאנחנו מאוד אוהבים אתכם, אנחנו מכירים את כולכם. והסיבה השנייה שאנחנו עוזרים לכם, בגלל שאין דבר שיגרום לנו לאושר יותר גדול מאשר לעזור לכם. וזה לא בהכרח רק בגלל שאנחנו נחמדים, אלא בגלל שאנחנו הבנו שאם אנחנו רוצים להיות מאושרים, עלינו להפסיק להיות עסוקים בעצמנו. בכלל, זאת אומרת, ככל שאדם פחות עסוק בעצמו, ויותר מסור לאחריות שיש לו בעולם הפיזי, ויותר מסור לאנשים הקרובים שנמצאים אליו, וגם מדויק עם האנשים הרחוקים שנמצאים מולו, כך הוא בעצם נמצא במערך רגשי יותר טוב ויותר נעים. וכמו שסורן אמר בעבר, ויחזור ויגיד איזה פעם נוספת, כי יש פה אנשים שאולי לא שמעו את המשפט הזה כבר תקופה ארוכה, המציאות שלכם מיוצרת על ידי הרגש שבו אתם נמצאים. זאת אומרת, כל שנייה שעוברת מול העיניים שלכם היא תלויה לא בדמיון שלכם ולא בניסיון ליצור מציאות על ידי כוח המחשבה או כל שטות אחרת. כל הדברים האלו הם לא עובדים. בוא נתחיל עם זה, בסדר? שלא תחשבו שיש לכם באמת שליטה כאן על משהו. הדבר היחידי שבאמת יוצר מציאות זה הרגש שבו אתם נמצאים. אם אתם מאושרים, היום יהיה מאושר. אם אתם עצובים, היום יהיה עצוב. אם אתם כעוסים, היום יהיה כעוס. זה לא משנה איפה אתם נמצאים בעולם. הרגש הוא ייצור לכם. לכן אדם שנמצא מאושר בתוך סיטואציה איומן ונוראה כלפי אלפי אנשים שסביבו, הוא יהיה מוגן על ידי האושר שלו, על ידי הדיוק שלו, על ידי ההתמודדות שלו. כי מה הוא בעצם אדם מאושר? אדם מאושר זה לא אדם שיודע להתנתק מהעולם הפיזי. אנשים שמתנתקים מהעולם הפיזי וצומחים פעם ביום לעולם הפיזי יגלו שהם סובלים מאוד. אין ברירה, האושר מגיע אך ורק על ידי עבודה בתוך העולם הפיזי. ולכן כאשר אדם מחליט לקחת אחריות על עצמו
ולהתחיל לשנות את חייו בתוך העולם הפיזי. להשתנות יום אחר יום, להשתנות כל הזמן. מה הכוונה להשתנות? לזהות את המקומות שבהם אתם לא מדויקים, אל מול האנשים שסביבכם, אל מול הילדים, אל מול ההורים, אל מול עצמכם, ולהשתנות, לקחת אחריות ולהגיד, מפה והלאה אני כבר לא כועס. לדוגמה, כבר לא כועס על הילדים, כבר לא כועס, אני רוצה לכעוס, אני יכול לעצום עיניים, ללכת הצידה, לדמיין שאני שובר את כל הבניין הזה, ואין שום בעיה עם דמיון, כי דמיון לא יוצר מציאות. תזכרו את זה. אתם יכולים להשתמש בו כל הזמן. אתם כועסים על הילדים שלכם, תדמיינו מה שאתם רוצים שאתם עושים להם, אבל אל תעשו שום דבר. אתם רוצים לעשות מעשה לא מדויק? קחו את עצמכם הצידה. אתם רוצים להרביץ למנהל עבודה שלכם? תרביצו לו, אין שום בעיה עם זה. תנערו את האנרגיה הרגשית שלכם, תביאו, ואז תחזרו אל הסיטואציה הקיימת ותהיו מדויקים. ככל שתשלטו על עצמכם בסיטואציה עצמה ותבחרו התנהלות יותר מדויקת, כך חוויית העושר תגדל. תהיו החלטיים בעבודה, תתמסרו לזוגיות ותצליחו להתאהב פעם נוספת באנשים שכבר חשבתם שאתם לא יכולים להתאהב בהם. כי מה זאת התאהבות? התאהבות מגיעה מתוך בחירה בסופו של דבר. ולא משנה כמה אתם אוהבים בהתחלה, בגלל הפחדים שיגיעו בהמשך, האהבה תתכסה באבק ואתם תצטרכו לנקות אותה. וזו החלטה לבחור גם את זה, להתאהב פעם נוספת באדם שאתם בחרתם להיות איתו בחיים. כל החלטה שאתם בוחרים במאה אחוזים ומתמסרים אליה, אם זה במקום העבודה, אם זה השתנות במקום העבודה, אם זה השתנות אל מול הילדים, אם זה החלטה להשתפר ולהתגבר על פחדים בכל תחום שבו אתם נמצאים ונוכחים כבר, ישפר את הרגשתכם, ואז אתם תראו את הנס הגדול ביותר, שאלוהים תשנה את הסיטואציה שמולכם, מול עיניכם, ללא שום ניסיון שלכם. וזה מה שיפה בעולם הפיזי. אתם לא בשליטה. אתם לא יכולים לדעת לרגע מה יקרה עוד רגע. לא תוכלו לדעת מה יקרה מחר, גם תתחננו גלגול שלם. זה המשחק פה בכל העניין. כל עוד אתם נמצאים בעולם הפיזי הזה, אתם לא יודעים כלום לגבי העתיד. בגלל זה העולם הזה נקרא עולם ההפתעות, לא עולם הרוחניות הגבוהה. לא העולם שבו מקבלים את המסר הגבוה ביותר מהישות הגבוהה ביותר. כל זה זה אגו. אתם פה בשביל להצליח להיות נשמות שיודעות להתמודד אל מול כל סיטואציה רגשית. אתם פה צריכים להגיע למצב, ומי ייתן והאלה תעזור לכם והיא רוצה לעזור לכם, ואתם תהיו מספיק אמיצים בשביל להגיע לצורת חיים כזאת שלא משנה איפה אתם נמצאים ומול איזה פחד אתם עכשיו מתמודדים, אתם יכולים ומצליחים להתגבר ולהשתפר ולהביע את הפחד בכמות הרלוונטית עד שהחרדה שבה אתם נמצאים איתה נעלמת. זאת אומרת שאם אדם חי בבדידות בחייו, יש רבים כאלו, פה ובעולם כולו, הסיבה שאתם בודדים כי אתם עדיין לא מרגישים בנוח עם הבדידות. אדם שטוב לו באמת עם בדידות, הכוונה שהוא נהנה בחיים שלו כמו שהם נמצאים כרגע. הוא נהנה גם בביחד כי הוא כבר לא מצפה. הציפייה היא אחת מהמחלות העיקריות של המין האנושי. המחשבה שצריך להגיע משהו לחייכם, ההיצמדות שלכם לרעיון הזה שמשהו צריך לקרות, כן, אמורה להגיע אהבה לחיי. למה? אמרו לי שכן, אני גם יודעת ויודע. הסבירו לי שיש לי אהבה. אמא שלי אמרה לי לפני כמה שנים, תהיה לך זוגיות או תהיה לך זוגיות. מי הבטיח לכם את זה? אף אחד. למה אתם נאחזים בתקוות שמרוקנות את האנרגיה שלכם? אתם כל כך נאחזים בציפייה הזאת וחווים מועקה כל הזמן כי האהבה לא מגיעה. מדוע היא לא מגיעה? כי אתם עדיין לא יודעים איך לחיות בלעדיה. ואתם יודעים טוב מאוד את המשפט הזה. השאלה איך אתם תגיעו למצב שבבדידות שבה אתם נמצאים אתם חיים בחופשיות. לא צריכים אהבה מזוגית, לא צריכים אותה, יודעים כבר להיות מאושרים בלעדיה. חווים חוויה של שלמות מוחלטת בעולם הפיזי, בלי הדבר שאתם חשבתם שאתם כל כך נזקקים אליו. באותו רגע,
כאשר תגיעו למצב שאתם לא צריכים את הדבר, הרפאתם ממנו בצורה מלאה, ואז הוא יגיע לבד. התנסיתם בזה בעבר. רציתם עבודה, ורציתם, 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 ורציתם. נלחמתם, ורצתם, ורדפתם אחרי איזה המטרה הזאת, ואז פתאום הבנתם וקלטתם, אוי ואבוי, לא הולך, לא, זה לא הולך לקרות בגלגול הזה. הגלגול הזה לא תהיה לי את העבודה הזאת. חשבתי שאני אהיה כך וכך, מתברר, אבל שלא. אז עכשיו אני בוחר להיות איש ביטוח, או מתחיל עכשיו לעבוד כמלצר במסעדה, ואני משלים עם העובדה שאלו הם חיי. באותו רגע, דווקא כאשר אתם מרפים, פתאום הדלת נפתחת ואומרת, הנה בוא תיכנס, יש לך את האפשרות להיכנס פה, ושם אתם צוחקים ואומרים, אלוהים, למה דווקא עכשיו? למה דווקא עכשיו? כי הרפאתם. ראיתם את עצמכם פעם במראה, איך אתם נראים כאשר אתם רודפים אחרי משהו? אתם נראים כמו חיות טרף. ברור שהדבר שאחריו אתם רודפים בורח. סורן גם היה בורח. זה לא הגיוני לנוע באנרגיה הזאת. כאשר אתם מרפים מזה עד הסוף, ונהנים בשלמות עם הקיים, עם הקיים, חוויית העושר הופכת ונהיית חזקה יותר, עוצמתית יותר, והיא גם נשארת. כי אם אתם באתם לגלגול עם פחד, פחד לדוגמה מלהיות לבד, ופתרתם אותו, והצלחתם ליהנות מהלבדות שלכם ולהיות במגע עם אנשים בשמחה, לא בבית קבורים, מי שקבור בבית עדיין לא נהנה מהלבדות שלו. כאשר הגעתם ללבדות מלאה ואתם נהנים ממנה, שם ההתגברות על הפחד הסתיימה. וילדים יקרים, כאשר אתם מתגברים על פחד מסוים בגלגול הפיזי הזה, בשביל זה אתם פה, ההתגברות הזאת תישאר לנצח. זה לא שתצטרכו לעבור עוד פעם את המסע הרוחני סביב אותו פחד שאתם עכשיו עשיתם עליו עבודה. לא, זה פעם אחת מסתיים ואתם חופשיים לנצח ממנו. אז למה לבזבז את הגלגול בהתעסקות בדברים אחרים? למה לבזבז את הגלגול במטרות, בציפיות, בדאגות, בהחלטות כל הזמן של כמעט? למה להחליט כמעט אם אפשר להחליט לגמרי בצורה מלאה עם הקיים ולהרגיש עוד פעם את הנוכחות המלאה שלכם? ההימצאות שלכם ברגע תלויה בנוכחות האקטיבית שלכם ברגע. ההשתנות היומיומית והשיפור היומיומי הוא המקור לחוויית העושר שאותה אתם מחפשים. וזה לא ברוחניות, לא רק ברוחניות. המידע הזה הוא מידע שסורן חייב גם לומר את זה. ישנם הרבה אנשים שלא נגעו אף פעם ברוחניות ולא יודעים דבר על מה שקורה פה במקום הזה, והם רוחניים יותר מכולכם. הם קמים בבוקר, מתמסרים לזוגיות, מתמסרים לילדים, הולכים בבוקר לעבודה, מתמסרים ונהנים בעבודה, חיים את החיים באושר, והקיים היו יושבים פה במעגל שיושב כאן, הם היו אומרים, אה, בטח, הרי זה מידע ברור מאליו, והם לא יודעים בכלל מה זה צ'קרה. לכן הרוחניות היא חשובה, אין ספק, אבל לפעמים היא גורמת לכם לברוח מאמת מאוד מאוד פשוטה, שאתם מתעסקים בה, כי אתם לא מייזים להתעסק בדברים עצמם שצריכים לקרות פה בקרקע, בהתגברות על הפחדים וההשתפרות וכל מה שכבר דיברנו. המסר שלנו, הישויות, כנשמות שעברו בדיוק את מה שאתם עוברים, כולנו היינו במקום שאתם נמצאים בו, כולנו התגלגלנו בעולם פיזי, סורן גם כן, כולנו היינו בדיוק בחוויה העבודה הזאת שאתם חווים אותה. המסר שלנו הוא כזה, תשימו בצד את הכל חוץ משיפור ההרגשה. תבטאו רגשות, אתם פה לבטא רגשות. רגשות רעים לבד והרבה, ורגשות טובים ביחד והמון. כי אם אתם מבטאים רגשות בצורה מספקת, את הרגשות הקשים שלכם, אתם מתנקים מהם. הכל כאן תלוי בכמה רגש העברתם. אם יש פה אדם שמפחד ממטוסים, הוא צריך להביע את הפחד ממטוסים כמה שיותר, עד שהדלי תרוקן מאותו פחד ממטוסים, והנה, יש לו חתום לו וי גדול. אתה כבר לא מפחד ממטוסים גם בגלגול הבא. אז מה צריך אותו אדם שמפחד ממטוסים לעשות? לעלות על מטוס עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ולהביך את עצמו בסיטואציה של קריאות מוות כל התרוממות של המטוס, עד שזה יחלוף. וכך כל תחום אחר של רגש.
אתם מפחדים להיפגש בדייטים עם אישה יפה או עם גבר נחמד. אתם מפחדים כי אתם מפחדים להיפגע, ולכן זה מונע ממכם את היכולת להתמסר לזוגיות ולבחור בזוגיות. זה אומר שלא נפגעתם מספיק. תיפגעו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם עד שזה יעבור, וכל אחד שיהיה החלטי במהלך הזה יגלה שהדברים יזוזו לכיוונו כל כך מהר. החיים מתחילים להיות כלילים, כי המשקולות העיקריים שנמצאים על גבכם ועל גופכם זה הפחדים שלכם, וכאשר אתם מצליחים להתגבר מפחד, אתם מצליחים להתקשר לאנשים, לאהוב את הילדים שלכם באמת אהבה אינסופית, לאהוב את הבני זוג שלכם באמת, כי אתם לא מפחדים כבר להיפגע, ולכן אתם יכולים להתמסר לתשוקה, למיניות, לנוכחות אמיתית, לדיבור אמת, ושם להיפתח עד הסוף. לאהוב את העבודה שאתם לא נהנים בה, שזה גם משהו שסורן אומר הרבה פעמים והגיע הזמן להבין אותו. אם אתם לא נהנים בעבודה, זה לא זמן לעזוב את העבודה. קודם כל תגיעו למצב שאתם נהנים לחלוטין בעשייה שלכם, שם תוך כדי אתם יכולים לחפש את העשייה הבאה שלכם. כי אם אתם לא תהנו מסיבה כזאת או אחרת, לדוגמה לא למדתם איך להיות מאוזנים אל מול אנשים אחרים בעבודה, תעברו לעבודה הבאה, תהיה לכם את אותה דילמה. לכן עדיף לסיים עבודה עם התנועה והמשיכה של האלה לדבר הבא, של האלוהים. היא תסמן, המציאות שלכם זאת הדרך שלה להגיד מה קורה, לאן הולכים. כשנפתח משהו, מתמסרים אליו. לא חושבים. לא חושבים כל הזמן ובודקים ושואלים שאלות. אלו הם סך הכל חיים. סורן אמר את זה ויאמר את זה שוב ושוב ושוב. אתם לוקחים אותם ברצינות מדי. עברתם המון גלגולים. ואתם אם תמשיכו ככה עם יותר מדי רצינות בחיים, יש לכם עוד כמה גלגולים לעבור. וכמו שאתם רואים, הגלגולים והופכים להיות יותר ויותר אינטנסיביים, זאת אומרת, הקרמה הופכת ונהיית מהירה יותר. מהי קרמה? הגדרה מילונית לקרמה. קרמה היא יצירת המציאות מתוך הרגש שבו אתם נמצאים. זאת הגדרה המילונית לקרמה. והקרמה שלכם הופכת ונהיית מהירה יותר, ולכן קצב החיים הופך ונהיה מהיר יותר, ואתם מרגישים רע והיום מיד הופך להיות רע. לפני 20-30 שנה הייתם יכולים להעביר יום במציאות רגשית רעך, היום היכול היה עדיין לראות טוב. הרגש הופך ונהיה חזק יותר בתוככם ויוצר מציאות בצורה חזקה יותר, וכל זה בשביל מה? בשביל שתרגישו, בשביל שתבחרו להתמודד אל מול הפחדים, בשביל שתחליטו לחיות את החיים ולא ליד החיים, בשביל שתלמדו את כל הפחדים האלו ותפתרו אותם בגלגול אחד. מי שיהיה מספיק אמיץ, כולכם בחרתם לבוא בתקופה הזאת, בתקופה המשוגעת של התגברות מהירות הקרמה, בגלל שידעתם שמי שמגיע לגלגול הזה יש לו יכולת לפתור את כל הפחדים שלו בגלגול אחד. אנחנו עשינו את זה, ועכשיו הגיע תורכם. סורן אמר לכם לפני שירדתם לגלגול הזה, זה יהיה קשה, נכון, אבל אנחנו כאן איתכם, מלווים אתכם, מדברים אליכם, אתם שומעים אותנו לפעמים, לרוב לא, מקשיבים לפעמים בפנים ללב ושומעים אותנו הישויות, אומרים לא, לך ימינה דווקא, ואומרים לא, מפחדים ולרוב לא בוחרים שום דבר. כי אם תקשיבו לנו, אתם תשמעו את הקול הקבוע. זה לא משנה מה אתם בוחרים. מה שמשנה זה שבחרתם. זה לא משנה מה תעשו בחייכם ולאן תגיעו. מה שחשוב שאתם תתמסרו לזה עד הסוף. ותיהנו מזה עד הסוף. וכאן סורן רוצה להגיד משהו שפתח לא מזמן באופן כללי, אבל עדיין רלוונטי לסורן לדבר על זה פה במעגל הזה שנמצא כאן. אתם באתם הנה כמה ימים הייתם פה? שלושה ימים מופלאים שרקדתם ונהנתם וקפצתם ושיחקתם ועבדתם על עצמכם וניסיתם להתגבר על פחדים, ואנחנו תמיד נהנים במסיבות האלו, ואתם באתם עם הכרזה שאתם רוצים לעוף על החיים, ואנחנו מסכימים איתכם. אתם צריכים לעוף על החיים, וחשוב מאוד שזה יהיה על החיים, לא מעל החיים. כאשר אתם רוצים לעוף על החיים, אתם צריכים לזכור שבשביל לעוף על החיים אתם צריכים להיות עם רגליים בקרקע.
ראש בשמיים לפעמים, אין ברירה, אין בעיה ואין ברירה, אבל הרגליים הם בקרקע, עם התנהלות יומיומית, עם מה שקיים, עם התמסרות אקטיבית למה שקיים. שם חוויית ההשתפרות מגיעה, שם הפחדים עוברים תהליך, שם השינויים האמיתיים מגיעים. אבל כאן אנחנו נוסיף עוד דבר אחד שחשוב לסורן לומר. אתם צריכים לזכור שבשביל לחוות את חוויית התעופה האמיתית שאתם חותרים אליה, עליכם לחזור הביתה ולהחליט עדיין להיות בחזית האנרגטית שלכם. יש כאן כאלו שגם עכשיו לא נמצאים שם. אבל מה הכוונה בחזית האנרגטית שלכם? לא מוותרים לפחדים. בוחרים לנוע קדימה עם הבחירות שלכם, ולא משנה מה אתם עושים. לרצות לעבוד ולעבוד קשה. לרצות לאהוב ולאהוב עמוק. לרצות להתמודד אל מול הפחדים ולא להפסיק. ההחלטה לנוע קדימה ולהגיד, הנה, אני בחזית האנרגיה שלי. אני בוחר להיות נוכח, תרגישו את המשיכה האנרגטית הזאת. אני בוחר לעבוד, אני בוחר לעבוד קשה, אתם נמנעים מהמילה הזאת, לעבוד קשה. מי שלא בוחר לעבוד קשה ולא מחליט להשתפר אנרגטית בעבודה שלו, אנרגטית בנוכחות שלו בעבודה, לא יראה שיפור. עצלנות היא מקור לעמידה במקום, ואתם כולכם עצלנים. אין מה לעשות, אתם מפחדים מהאינטנסיביות, בעוד שהאינטנסיביות משחררת אתכם. כך שאתם יושבים חצי שעה פה וחצי שעה שם, קוראים ספר, יוצרים וחושבים על הפחדים, זה לא עוזר יותר מדי. אתם מברברים ומברברים עם עצמכם כל כך הרבה. החליטו החלטה לבכות 10 דקות ביום, להרגיש מצוקה תאומית 10 דקות ביום, לא צריך יותר מזה. ו3-4 לעשייה. עבודה, התמסות, בחירות, אקטיביות, ניסיון להשיג זוגיות, כישלון, פגיעות, התמודדות פעם נוספת, בחירה לעבור את זה שוב. השתפרות מול אנשים, נוכחות עם הילדים, נתינה, התקרקעות והתמסות מתוך החזית האנרגטית שלכם. מי שנשאר שם בהחלטה ובוחר להיות שם עד הסוף, יעוף על החיים שלו, והחיים יעשו לו אוויר נעים בפנים. זאתי הבטחה. תנסו את זה. תהיו אמיצים. תנו לפחד להתבטא, אך כאשר אתם מרגישים שכבר אין זמן, כי אתם צריכים ללכת לאנשו, אתם מרגישים שמישהו צלצל בטלפון, ביקש משהו ממכם, הילד הגיע וצעק, אבא, בוא תעזור לי, אמא, נגמר להביע רגש. עכשיו זה הזמן לאסוף את האנרגיה, לעבור לחזית, ולהמשיך להניע את החיים האלו עוד ועוד, עד שאתם תהפכו להיות בריונים של חיים. שמתמודדים מול כל פחד על ידי אותה הבעה רגשית, ואז ההחלטה לעבור לחזית האנרגטית שלכם שוב ושוב. העוצמה האנרגטית שאתם תרחשו אותה, תיצור את המציאות באושר ועוצמה, כמו שלא חוויתם אף פעם. המידע הזה כאן מוגש אליכם, מוזכר לכם. בבקשה, ילדים יקרים, יהיו אמיצים, אל תבזבזו עוד גלגול סתם. עשו את העבודה שלמענה הגעתם אליה. עכשיו בזמן לשאלות, בבקשה. כל שאלה שרוצים לשאול, סורן נשמח לענות. רק לומר את השם, כן ידע. לימור? כן, לדבר חזק בבקשה. אז איך משחררים את הפחד? כל פחד צריך... השאלה הייתה, איך משחררים את הפחד? כל פחד צריך ביטוי. לכן הדרך הטובה ביותר לשחרר אותו, היא להשתמש בכלי הנפלא, דמיון. אתם מפחדים שלדוגמה אתם תלכו לרעיון עבודה ולא יקבלו אתכם. לכן אתם צריכים כבר לקבל מלכתחילה שלא יקבלו אתכם. ללכת לעבודה עם הידיעה, לא עם מחשבה, עם ידיעה פנימית שאתם לא הולכים להתקבל, לא להצליח, לא, לבוא מתוך חוסר ציפייה מוחלט, כאשר אתם חסרי ציפייה, אתם נקיים, אתם מאוזנים, אתם מדויקים. הדרך להביע את הפחד זה להודות במציאות שהפחד מסמל כמציאות קיימת. אתם מפחדים ממשהו? תדמיינו אותו, תתחברו אליו, תעברו איתו תהליך רגשי, כי אם לא תעברו איתו תהליך רגשי, הוא יקרה במציאות. ואם הפחד לא יתבטא, הוא... למה קורים אסונות בחיים של אנשים? מדוע קטסטרופות קורות? כי הם לא מבטאים את הרגש מלפני שזה מגיע. לכן חייב לבוא אסון. האסון יגיע בשביל לגרום לתנועה רגשית. בשביל זה אתם בעולם הפיזי, נכון? כל דבר שקורה אמור לעודד רגש מסוים מלהתבטא.
אז אם אתם תבחרו לעצור שנייה ולומר אני מפחד שלא אצליח לעבור את הרעיון עבודה ותקבלו את כך שלא תצליחו לעבור ותבכו על כך כבר ימים מלפני ותבואו מוכנים בחזית האנרגטית שלכם, כמו שצורן אמר קודם, כי הרי באתם רגש ועכשיו חזרתם לחזית האנרגטית, אתם תהיו מושלמים, הטובים ביותר, ואם תיכשלו גם ככה הייתם מוכנים לכך. לכן, זאת הדרך לעשות את העבודה אל מול הרגש. הדמיון לא יוצר מציאות, אל תפחדו לדמיין את ההורים שלכם נפטרים. אם אתם צריכים לעבור תהליך אל מול הדבר הזה, זה לא יגרום להם למות, הם ימותו גם ככה, אבל זה לא יגרום להם למות. לכן עדיף לחוות כבר את האבל מלפני, או לשאול את השאלה איך אתמודד בלי הוריי מלפני. כל חוויה רגשית, אתם יכולים לבחור לעשות איתה את העבודה, ואנחנו מבקשים מכם, תהיו אמיצים. השתמשו בכלי הדמיון בשביל להביע את הרגש. הבעה רגשית היא משהו שכל אדם בעולם יהיה חייב ללמוד בתקופה הבאה, וכל אישה בעולם תהיה חייבת ללמוד לעומק בשביל להמשיך ללמד את האישה הבאה. כי נשים יקרות, אם שמתם לב או לא, וגברים יקרים גם כן, כל התורה שאנחנו מדברים אליה היא תורת האנרגיה הנשית. נגמר הזמן של ריצה אחרי מטרות ולהיראות יפים כלפי חוץ. נגמר הזמן של המלחמה בשביל לזכות במשהו. אנשים שפועלים בצורה הזו שסביבכם חוטפים בגלל הקרמה מהירה שנוגעת גם בהם, יחטפו את שלהם רק בזכות עצמן. החוויה האנושית מבקשת דיוק רגש ושיפור רגש, וזאת האנרגיה הנשית. ובעזרת האנרגיה הנשית הזאת, שצריכה להתבטא בעיקר ממכן הנשים ולפעמים לא במילים, רק בנוכחות של שלווה ואיזון בגלל הידע שלכם איך לעבוד עם הרגשות שלכם, האנרגיה הרגשית שלכם תשנה את העולם. תציל אותו מהתאום הקרובה מאוד שאתם כבר כמעט נמצאים בה. אנחנו יודעים שזה יקרה, כי אלוהים היא אישה עכשיו. אנחנו יודעים שזה יקרה, בגלל שאלוהים אמרה שזה יקרה. השאלה, אם אתם הולכים להיות חלק מהשינוי, או טיפלו בתאום ולא תהיו בדיוק חלק מהשינוי. ואנחנו כאן אומרים לכם, בואו עכשיו, תשתנו עכשיו, תשתפרו עכשיו, והפכו את העולם הזה לגן העדן שהוא צריך להיות. גן עדן של אנשים מתמודדים. אנשים רוחניים הם אנשים מתמודדים. כן, בבקשה. כן, לומר את השם. כן. איך אנחנו נזהה את הפחדים שלנו, כי הרבה פעמים הם מוסתרים. זאת אומרת, הרבה פעמים אנחנו נכנסים לתוך הפחד ואנחנו אומרים בגלל המזג אוויר, וזה בכלל בעצם בגלל שאני מפחדת להיות לבד במסטיבל. כן. אז איך אני מזהה את המנגנון הזה, מתי זה פחד. דבר ראשון, איך מזהים פחד? פחד מזהים מתוך חוויית מועקה. עליכם לזהות דבר ראשון את האנרגיה שנמצאת בתוככם. ישנה מועקה, משהו תקוע בגרון, משהו יושב בחזה, משהו בכתפיים, יש שם פחד. אתם חושבים על לבוא לפסטיבל, אתם מרגישים מועקה, אתם מפחדים. וזה, קודם כל תפתרו את המועקה. ממה אני מפחדת? אני מפחדת שיהיה חם מאוד, אני מפחדת שאני אתפתה לעשות דברים שאני לא רוצה לעשות, אני מפחדת שאני אפגע ממישהו וכו וכו וכו. תפתרו את הפחד עצמו, ואז תבדקו אם בא לכם ללכת או לא. כאשר פתרתם את הפחד, אתם תדעו בביטחון מה לעשות. עוד טריק שהסורן ממליץ מאוד לנסות בכל מקום, זה הנושא הזה של לדמיין איך אתם, מה אתם תעשו אם אין פחד בעולם. זאת אומרת, אם הכל יהיה בסדר, ובאמת הכל יהיה בסדר, כאילו סך הכל חיים והכל בסדר בכל מקרה, אם הכל יהיה בסדר, אם יפנה ימינה ושמאלה, מה מרגיש לי יותר נעים? כאשר אתם לא מפחדים מהאפשרויות הללו, אתם תחוו את החוויה המדויקת בצורה מאוד מאוד בהירה. זאת אינטואיציה בסיסית. מגלחים את הפחד, פותרים אותו אם צריך, או פשוט נפטרים ממנו, ושואלים איפה הרגיש טוב, אם יישאר בבית או אלך, ושם האנרגיה ברורה. בסדר? שאלה נפלאה. רגע, רגע, כן, כן, לומר את השם. קוראים לי אתי, כן. אני רוצה לשאול שאלה שקשורה בכסף. כן. השקעתי את כל עוני באיזשהו עסקה, ומתוך פחד שאולי נשאר בלי כסף, השקעתי את כל ההון. איך לחשוב? האם העסקה, הפחד שלי שהעסקה לא תלך, או לדמיין איזה כיף אני הולכת להרוויח המון כסף, ואני אקח את הילדות שלי לחול, ואני אעשה חיים. שאלה נפלאה. איך אתם אמורים להתמודד ולהחליט להתנהל
אל מול הפחדים. לדוגמה, אמרה, השם עוד פעם, אתי אמרה, אם השקעתי כסף ואני רוצה שהכסף יהיה גדול יותר, מה עליי לעשות? האם להשתמש בדמיון חיובי, אחד השקרים הגדולים ביותר באגו ההיסטורי, או האם לעבור תהליך רגשי שיפתור את הפחד שלי, שאם כן יקרה משהו שכזה, עדיין נהיה מאושרת? השאלה היא ברורה, התשובה סליחה היא ברורה. כל דמיון, תקווה, פנטזיה לא רלוונטית לתהליך שאתם נמצאים. אין שום בעיה, תחלמו בהקיץ קצת. מותר לכם קצת להשתעשע, אבל אל תחשבו שזה ייצור מציאות, כי זה פשוט לא יוצר מציאות. טוב, תוודאו שאתם עוברים תהליך רגשי. מדי פעם תגידו, איזה יופי, יהיה לי כסף. יותר מזה, אני גם יודעת שכאשר יהיה לי כסף, אני אהיה מאושרת. אבל אני לא מפחדת בכלל מהסיכוי שיאבד את הכל. אם אתם משקיעים כסף, תוודאו שאתם נפרדים ממנו, בבקשה. רגשית יותר מהכל, ושם יש סיכוי הרבה יותר גדול להצלחה. טוב? מצוין, שאלה נפלאה. שם מאחור, כן, כן. כן, אבל לדבר חזק, בבקשה. בגלל שאתם מטילים על נשמות... למה את הרגשות השליליים צריך לחוות לבד? בגלל שאתם מטילים על נשמות מעונות, שזה החברים שלכם, שנראה שמאוד קל להם בחיים, הם גם כן מעונים, כי הם בני אדם בתהליך הרוחני שכולכם נמצאים בו, אתם לוקחים את כל דלי הרגשות שלכם, וזורקים לו על הראש של הבחור הנחמד שאתם כל כך אוהבים, ואז אתם מרגישים כל כך הרבה אשמה, שאתם מוספים מתוככם עוד דלי ענק של אשמה, מכפילים אותו אנרגטית בשתיים, ושופכים לעצמכם על הראש גם כן. לכן אין שום סיבה לבכות לאחרים. אין כאן מקום לבכי לאחרים, בסופן חייב להגיד, גם בתוך זוגיות, עדיף להגיע לשלב שאתם לא מבטאים את חוסר העונים שלכם, בעיקר גברים, בעיקר גברים. לא להביע את חוסר העונים שלכם אל מול האנשים הקרובים אליכם. קודם כל תעשו תהליך רגשי לבד, ואז תגידו ותבואו ותגידו, או, אהובתי, או, כמה אני מפחד מכך וכך, מבלי המטען הזה. למה אתם צריכים להרגיש אשמה יותר גדולה אחרי מהלך כזה? בעיקר שאתם לא אמורים להיות תלויים באדם אחר ביכולת ההבעה הרגשית שלכם. תשכללו את יכולת ההבעה שלכם עם עצמכם, ותשכללו את האהבה הרגשית שלכם אל האדם שנמצא לידכם. לא רק את התלונות, אלא את היכולת שלכם לפתוח את הלב, להתרגש ממנו שוב ושוב, לדבר איתו בתשוקתיות וליהנות ממנו בכל צורה אפשרית. זאת הדרך להתחבר אל האנשים שסביבכם. את האנרגיה הקשה שלכם היא שלכם. תתמודדו איתה. בסדר? תודה רבה, שאלה נפלאה. רגע, כן, כן ילדה. סיסי. כן, סיסי. בן אדם שנמצא באיזושהי פרשת דרכים. כן. האם לגשת לתקשור יכול לעזור ולכוון אותו, או שהוא צריך לפתור את זה לבד? תקשור יכול מאוד לעזור לכוון, כי אנחנו הישויות, כאשר יש מתקשר מדויק, זאת אומרת שהוא יודע להעביר דרכו אמת מבלי התערבות של האגו שלו, אז אנחנו יכולים להראות לו מה הנשמה שלו רוצה. התהליך יהיה של האדם בכל מקרה לזהות את האמת הזאת, ובכל מקרה יצטרך לבחור, אז אנחנו לא יכולים לעזור לו יותר מסימן דרך קטן. וחשוב לנו לומר גם דבר אחר, זה לא כל כך חשוב מה אתם בוחרים, זאת האמת. העיקר שהבנתם את האנרגיה של הבחירה, כי זאת המטרה של סורן, לגרום לכם להבין את אנרגיית הבחירה, ואתם תתחילו לנוע, ימינה, שמאלה. הגעתם לקיר, תעמדו, תנסו לעבור אותו קצת, לא מצליח, עוד פעם שמאלה, או ימינה. תמיד יש שתי דרכים. אין שום סיטואציה בעולם שאתם תקועים רק עם דרך אחת. עליכם למצוא את הדרך לנוע ואז לבחור, וזאת הבעיה הגדולה. אנשים מעדיפים להיות בהדממת מנועים ולסבול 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 ומאשר לעשות בחירה מלאה. למה מפחדים לעשות בחירה מלאה? כי הם עדיין רוצים להיות קורבנות. די כבר עם זה. אתם רוצים לא להיות קורבנות? תעברו לחזית האנרגטית שלכם, תתחילו לבחור. לא משנה איזה בחירה תהיה, הרגש ישתפר והמציאות שלכם תיבנה מתוך הרגש המשופר. וכך אלוהים תתחיל להכתיב לכם את הדרך. כי אלוהים כבר כתבה את הגלגול הזה, כמו שהיא כתבה לכם את הגלגול תמיד. אתם במהלך הגלגול חורטים את הנוסחאות שלכם כבר אלפי גלגולים.
בוא נראה אתכם עוברים גלגול אחד של הרפאיה מהעתיד, גלגול אחד של התמסרות מלאה לחוויית ההרגשה והשתפרות, גלגול אחד של ההווה במאה אחוזים. אז נראה כמה אלוהים מעורבת בחייכם, והיא מעורבת בכל תא בגופכם. אתם פשוט מתנגדים לעובדה שהיא יודעת יותר טוב ממכם מה לעשות. טוב? כן. מים, תודה רבה, תודה רבה. כן, בבקשה ילדה. כן, זה בפעם אחרת. אסורה נבר ארבעה חיים, איזה חיים לבחור? מה קורה במימד? בחיים אחרי החיים שלכם. בשמחה. זה בשמחה סורן יש אתם. מה אתם חווים אחרי שאתם יוצאים מהחיים? דבר ראשון, הקלה מאוד גדולה. זה תמיד קורה לכולכם בגלל שאתם... זה אתם שומעים? בגלל שאתם... שומעים? בגלל שאתם מפחדים מהמוות עצמו, לא יודעים, חיים, זה תמיד אתם מתגלשים למוות בצורה מפוחדת מאוד, בצעקת אימה, כי קשה מאוד לעצור את המוות. אתם מחליקים במדרון, המוות זה כמו להחליק בתוך מערת בוץ ואי אפשר לעצור, פשוט מחליקים עד הסוף, ואתם לרוב בסוף המגלשה אתם יוצאים מאוד מופתעים. ואנחנו שם, והחברים והקרובים שלכם, אחרי הצעקת אימה, עומדים ומחכים לכם שם, ואז אתם מצטרפים אלינו, אל אין סוף. מה הכוונה אין סוף? אין סוף. כל מה שאתם יכולים לדמיין קורה. כל מה שאתם יכולים לרצות להיות בו, אתם תהיו בו. כל מי שתרצו להיפגש, אתם תיפגשו. ואתם יודעים מה שיפה באין סוף, אנחנו שם איתכם. אז אם נאמר, אתם הגעתם לסיטואציה שהפחד גדל בתוככם באינסוף, ופתאום הבית שיצרתם מתוך יכולות היצירה האינסופית שלכם מתחיל להיות עקום ואפור ומפחיד, ושדים מגיעים, אז סורן ישר ומגיע ואומר, מה אתה עושה? אפשר לדעת? למה נכנסת לפחדים האלה? בוא רגע עם סורן לטייל באינסוף שם, ואז אתם עוברים תהליכים רגשיים קטנים מאוד שם, ומבינים שהכל בסדר בכל מקרה. הביטחון הוא מלא שם. העניין שאתם לבד. למה? כי לא פתרתם עדיין כמה פחדים מאוד עיקריים. לא פתרתם את הפחד שמונע ממכם להיות בזוגיות אמיתית. ואתם מפחדים עדיין מזה שתהיו עניים, עובדה. אתם מפחדים כל הזמן שיקרה אסון. לא פתרתם גם את הפחד הזה. אז זה אומר שהאינסוף גם מלא בפחדים. וכאשר באתם אל סורן ואל חבריו הישויות של אנחנו כולנו ושאלתם איך אתם כל הזמן באור הזה, זה בגלל שאנחנו פתרנו את הפחדים בגלגול דומה לגלגול שאתם נמצאים בו. בגלל זה סורן הגיע הנה בשבילכם בתקופה הזאת, בגלל זה המידע הזה הוא כל כך משמעותי לנו שיעבור הלאה, בגלל זה השינוי של העולם תלוי במידע הזה שאנחנו מדברים עליו, יגיע מכל מיני צדדים, בכל מיני שפות, בכל מיני דרכים, על ידי ישויות שונות, ותודה לאלה על כך. בוא נראה אתכם משתתפים במשחק. בסדר? מצוין, תודה רבה ילדה. כן, סורן לא יתעלם, בבקשה שם מאחורה. כן, כן, ילד. לומר את כן, כן, כן. אז שניכם תדברו. דבר ראשון הילדה, רק לסורן, כן, שלום. לומר את השם בבקשה. שלום לילך. סורן לא שומע. לא שומע. מה יקרה הלאה? שתחכה. יש עוד כל כך הרבה מה לראות. מה שבטוח סורן יכול להגיד, שתהיה הרבה הנאה להרבה מאוד זמן, ועם שותף קרוב. כי אתם פה למצוא את הנשמה התאומה שלכם. זה אחד הדברים העיקריים שאתם לכאן הגעתם, ומי שלא הבין את זה, כדאי שיבין את זה. ישנם אנשים שחושבים שעדיין לא, וחשוב טוב מאוד לקחת את הסיכוי שלא תמצאו אהבה בגלגול. חשוב מאוד להגיע למצב שאתם לא מפחדים מהסיכוי שלא תהיה לכם אהבה בגלגול, אבל חשוב עם זאת לדעת שאתם פתוחים לאהבה. זאת אומרת, אם תבוא אנחנו נתמסר לחלוטין, אבל אני כבר לא מפחד מהסיכוי שלא יהיה. וכך כאשר אתם נמצאים באיזון ובשלווה שלכם, יתבוא האהבה הזאת, ושם אם תצליחו לעבור את כל תהליכי הזוגיות שהמשמעות העיקרית שלה, שמשברים תמיד יקרו בזוגיות. כי רק אחרי משבר בתוך הזוגיות אתם מתאהבים יותר. כולכם מכירים את ההרגשה הזאת. הבעיה היא שאתם בטוחים שכל משבר, כל שנאה שעולה, מידע על כך שהזוגיות לא רלוונטית. מה פתאום? אי אפשר להיות בזוגיות תקינה ללא שנאה. שנאה זה מצרך מאוד חשוב, את שונאת אותו.
הוא מגעיל אותך, הוא דוחה אותך מצוין. זה אומר שאת נמצאת במקום הנכון עכשיו. תשמי עמוק, תבכי אם צריך לבכות, תדברי, תפתחי ותאהבי פעם נוספת. ואם הוא לא יעשה את העבודה איתך, תיפרדו. זה אומר שהוא לא מוכן לעשות תהליך רוחני, נכון. אבל ברוב מוחלט מהמקרים, כאשר אתם בוחרים להישאר עוד פעם למרות הספינה, ובוחרים כן ליצור התקרבות ולדבר, ולפתור את הגורם שגרם לכם לפגיעות הזאת, שבלרוב זה כל כך פשוט. אחרי שאתם פותרים את הדברים, האהבה גדלה עוד פעם. והיא נשארת נפלאה במשך חודשיים, ואז מגיע המשבר הבא, הוא תמיד יגיע. הוא ייפול, אתם תסנאו שוב, הגבר יפחד ויבכה, האישה תסנא, התסנא או הפוך, ואז שוב צריך לבחור להתקרב, לדבר, והנה אהבה גדלה עוד פעם. כך אהבה גדלה לנצח נצחים. והסכמה הזאת שבנינו עם אהבה, היא בכל תחום בחייכם. לכן, כבר עכשיו סורן מכין אתכם, מי שחושב שהוא יחווה רק טוב, ממש לא. אתם תחוו סבל באופן עקבי תמיד, אבל אתם כבר לא תפחדו ממנו. ותהליך של סבל שהיה יכול לקרות חצי שנה, התגמד לחודש וחצי ולפעמים לשבוע, ואז אחר כך ליום ואחר כך לכמה דקות. הוא יהיה קטסטרופלי כמו קודם, לחלוטין. אבל ירווח את חוויית המציאות שלכם ביום מוחלט של עושר, על ידי התמסרות, אקטיביות, השתנות, קבלת האחריות לעשות את כל זה, ועמידה בחזית האנרגטית שלכם. אז תעופו לכם על החיים. כן, כן, עכשיו מדבר הבחורצ'י, כן. כן, יובל. אני מצפה בבעל כיתה, אני בעצם מוכן, שבא. לסורן לא הבין, סליחה. בכל רם. סליחה. לא, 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 לא. סורן מדבר על כך שמחשבה לא בורית מציאות, ושרגש בורא מציאות באופן תמידי, וסורן מציע בסופו של דבר לזהות את הדברים המדויקים והדברים שלא מדויקים. זה בכל מקרה, בכל מקום שאתם הולכים. בבקשה, מחשבה לא בורית מציאות, אלא אם יש ברגש מסוים. זאת אומרת, אם אדם חושב שהוא רוצה מכונית אדומה, והוא מרגיש טוב עם המכונית האדומה, כי הוא עבר תהליך רגשי לגבי מכוניות אדומות מלפני כן, אז ההרגשה והמחשבה ילוו ביחד יצירת מציאות, אבל המחשבה היא לא רלוונטית בשביל ליצור את המכונית האדומה. זה סתם הרגל שלכם לחשוב שמתערב פה בפנים. מי אמר שצריך את המחשבה הזאת? אם מישהו רוצה מכונית אדומה, הוא צריך לקבל את העובדה שלא תהיה לו אף פעם מכונית אדומה, להשלים לחלוטין שהוא תמיד ייסע עם אופניים לבנות. דבר ראשון, לאחר שהוא עשה את העבודה הספציפית הזאת, הוא יכול לנוע לרעיון של השאלה, איך הרגיש שיהיה לי מכונית אדומה? האם יש לי התנגדות למכונית אדומה? או לא, כי יכול להיות שיש דבר כזה. אחרי שאתם פותרים את ההתנגדות, כן, אנשים יצביעו אולי ברחוב, מכונית אדומה מושכת אנשים יותר מדי, ואני לא מפחד מכל העניינים הללו, אז גם יש הרפיה וגם שלווה עם האפשרות שתהיה, וזה מקום שאתם יכולים לעזוב את הנושא, להתמסר לעשייה, ורוב הסיכויים שהמכונית אדומה תתממש, או שתגלו שאתם בכלל לא רוצים מכונית אדומה, אלא עדיף לכם האופניים הלבנות הללו ותשמרו שם, כי אתם באמת לא יודעים מה טוב בשבילכם. אתם לא יודעים. בסדר? בבקשה, ילד. כן, שם מאחורה. לומר את השם. מעיין. שלום, מעיין. מה המשמעות העמוקה ביותר של הפחד מהעוצמה הפנימית שלנו? המשמעות העמוקה ביותר של הפחד מה... עוצמה הפנימית שלכם היא לרוב הפחד להיפגע מהתוצאה של העוצמה. זאת אומרת, אתם מפחדים מהאנשים, אתם מפחדים מאיך הם יגיבו, האם הם יקנו, יסנאו, יהיו אלימים אל מול הדבר הזה. ולפעמים זה המקום, זה דבר אחד שקורה הרבה מאוד אל מול אנשים בעלי עוצמה כזאת יצירתית, הבעתית, שרוצים להביע את עצמם ולא מעיזים בגלל שמפחדים מאנשים עצמם. וישנם אנשים שמפחדים להביע את העוצמה הזאת ולגלות שהיא לא שווה דבר. זאת אומרת, כן לדחוף את עצמכם קדימה, להביע את זה ולגלות שאתם בינוניים. אז מה? אז אם אתם בינוניים ויש לכם, ואתם תגלו שבעצם השירה היא לא העוצמה שלכם, אתם תוותרו עליה ותפנו לדבר הבא, ותפסיקו לחפש גם עוצמה. יש בעיה עם המילה עוצמה, היא לא הנבואה.
אתם, בעוצמה שלכם, נמצאים במקום הענווה שלכם, לא בניסיון להעביר את עצמכם קדימה. דווקא במקום הנעים שאתם לא מנסים לעשות שום דבר. זמר טוב הוא זמר שלא מנסה להיות טוב. מתקשר טוב הוא מתקשר שלא מנסה להיות הכי טוב. סופר טוב הוא סופר שנהנה מהיצירה. כותב מחשבים טוב הוא אחד שנהנה מה... הוא לא מנסה להיות הכי טוב, הוא נהנה מהעבודה. לכן אם יש לכם עסק שאתם רוצים לקדם, פעולה שאתם רוצים להניע, תוודאו שאתם נהנים בה. כי אם אדם לא נהנה בעשייה שלו, הוא לעולם לא יתקדם איתה. ההנאה היא הכרח, וההנאה מגיעה על ידי התמסות, לא מתוך הניסיון להביע את העוצמה הגדולה. טוב? כל הכבוד, שאלה נפלאה. צורן מאמין שאנחנו מגיעים לסיום. כן. כן, כן, כן בבקשה. תודה. אתה אמרת שאנחנו לא צריכים, אנחנו צריכים לטפל בעצמנו. לומר את השם. ניצה. שלום ניצה, כן, כן. אמרת שאנחנו בעצם אמורים לטפל בעצמנו. מה התפקיד של מטפלים ופסיכולוגים? מטפלים ופסיכולוגים יש להם תפקיד מאוד חשוב בתקופה הנוכחית. זה בעצם לתת לכם את המידע שאתם לא יכולים לראות על עצמכם, כי האגו שלכם כל כך נמצא בפעולה וכולכם נמצאים שם. זה נכון שבעתיד פחות יהיה מצרך זה רלוונטי. העבודה הטיפולית הולכת להיעלם מהעולם ככל שהזמן יעבור. עדיין לא, מי שנמצא בקריירה הזאת עדיין שישאר בה. האם הילדים שלכם בהכרח יהיו בקריירה כזאת? אולי הם יחליטו להיות אסטרונאוטים כבר, כן? כי יש הרבה אפשרויות שיפתחו מהעולם הזה. הטיפול הוא עדיין רלוונטי, ותקופה ארוכה עוד יהיה רלוונטי. אבל זה נכון לומר שלכם יש את כל הכלים לטפל, לרפא ולשפר את עצמכם בעזרת התהליך האישי והרגשי שאתם עובדים אותו. טוב? כן. שאלה אחרונה, סליחה, אולי יותר משאלה אחרונה. כן, ילדה שם, לומר את השם. כן, לומר חזק. כן, ורד. ורד, בבקשה, סורן לא שומע כל כך טוב ככה. שלום, ילדה. לא, דבר ראשון, בגיל 18 עדיין קשה להפסיק עם המטרות. המטרות מפסיקים איתם אחרי שחוטפים מספיק מכות לגבי המטרות. בכל מקרה אדם יפסיק עם המטרות שלו. בשלב מסוים הוא יבין שעדיף לא להתמסר לקיים ולא להיות עסוק במטרות, כי זה בזבוז זמן מוחלט של גלגול. אבל מי שכבר מודע ועדיין נמצא במטרות, כדאי שיתחיל לראות איך הוא נהנה מהקיים. לא לשים יותר מדי גבוה, זה מאוד קשה לעלות את ההר שאתם כל הזמן מסתכלים למעלה ואז נתקעים באבנים ומתגלגלים אחורה כל פעם. עדיף לעלות את ההר כאשר אתם מסתכלים על הרגל אחרי רגל, זה גם פחות מעייף. תעשו את המהלך לכיוון שאתם בחרתם ללכת בו, אבל מבלי הסתכלות למטרה. אל תגידו כאשר אגיע לשם יהיה כל כך טוב. לא, טוב לי עכשיו, אני מתמסר לעשייה, נהנה ממנה צעד אחרי צעד, עד שיום אחד תפקחו את העיניים ותהיו בפסגה. ואז תוכלו לעשות החלקה נעימה למטה למרגלות הער הבא. בסדר? וכך זה ימשיך, אז לכן המטרות פחות רלוונטיות, אם נאמר את האמת. טוב? כן. רגע, אותה אסורה נשמור לסוף. טוב? בבקשה, כן, כן, כן. שם. כן. כן, רק אודי בבקשה, סורן מבקש שיחזור פעם נוספת על השאלה. איך מתמודדים עם הרעיון של הדרישה כל אחד ללכת לכיוון שלו? ברוב מוחלט מהמקרים האישה מבקשת נוכחות, והגבר עדיין מפחד לוותר על עצמו. לכן, ההמלצה העיקרית לכל גבר שנמצא במרחב האנושי, הגיע הזמן לוותר על עצמכם. אתם רוצים להיות מאושרים? וזה חשוב, זה חשוב מאוד לומר את זה. אתם רוצים להיות מאושרים? הגיע הזמן שתזהו למה אתם מתנגדים כל כך הרבה. הגיע הזמן שתחליטו החלטה שהזוגיות חשובה לכם יותר מהעקרונות שלכם. כי ברגע שאתם שמים את העקרונות שלכם, לא מדבר על ערכים, על עקרונות שמונעים מכם נוכחות. אז שם, בדיוק שם, האישה מתחילה להבין שאין לה עם מי להמשיך להתפתח. נשים
מהרבה בחינות מפותחות יותר ממכם, גברים יקרים. כדאי גם לקבל את זה כמה שיותר מהר. לכן כאשר מגיעה אישה אליכם, למרות שהיא יכולה להיות פגועה, וכמו שאתם מכנים בסרטים כאלו ואחרים, היא בהכרח עמוק בתוכה מפותחת יותר ממכם. ואם ישנה אינטראקציה ביניכם שגורמת לכך לטוב ולאיזון, ואז פתאום יש בכם פחד מהתמסות, אתם רוצים זמן לעצמכם, אתם לא רוצים לסגור כל הזמן את הארונות ולזרוק לפח את ההשפעה ללכת ולעשות כל מיני דברים, תנשמו עמוק, תהיו גברים, תהיו אבירים, תתחילו להתמסר לזוגיות, ותרו על האגו ותסגרו ארונות ותזרקו את הפח, ואתם תרגישו שאתם רוצים לשבת ולנוח, לא, תלכו, תרדימו את הילדים, לאחר מכן תגיעו אל האישה ותשבו מול הטלוויזיה ותחברו אותה ותתחילו לדבר איתה כי היא רצתה להגיד משהו. לפי דעתכם היה לכם, זה היה הוויתור הגדול ביותר בעולם, אבל הזוגיות שתיווצר מתוך זה, אם תוותרו על העיקרון, ההתחזקות, ההתרגשות, הנוכחות הרגשית שלכם בתוך הזוגיות, האישה שתהפוך להיות יפה מול עיניכם כל פעם יותר, זה שווה את כל זה. גברים יקרים, לכם יש משימה ענקית. הגיע הזמן לקום בבוקר למען האישה שאיתכם. הגיע הזמן לקום בבוקר למען הילדים. גבריות פועמת מתוך הבחירה הזאת, וגבריות יוצרת שלווה על מרחבים שלמים, ומצליחה להיות חזקה גם בקריירה, כאשר הגבר שם את עצמו לא רק קצת מאחור, הרבה מאחור. שקט. הכל בסדר, לא צריך לדבר יותר מדי, להעניק, לתת, לפעול בחזית האנרגטית עד שנגמר היום, הולכים לישון, קמים בבוקר בחרדה, מתקלחים, בוכים על כל מה שצריך לבכות, סוגרים את המים, מתלבשים וחוזרים לחזית האנרגטית כל הזמן. איזה גבריות חזקה. כך נותנים קרקע לנשיות להציל את העולם, וכך אתם תחוו גלגול של עושר כמו שלא חוויתם אף פעם. זאת היא הבטחה. רגע, נשא. קודם כל, בבקשה. מה העבודה של הנשים? רגע. יש הרבה. כן. רגע, סורן לשומע, בבקשה. זאת שאלה אחרונה, סורן רוצה לשמוע אותה. סליחה. כן. יצירת מציאות. כן. אתה אומר שבשביל להתמודד עם פחד אנחנו צריכים להכניס רגש לדמיון. כן. ולחוות את זה. ואתה אומר שגם מחשבה עם רגש יוצרת מציאות. אז מה ההבדל? המציאות נוצרת מהרגש הלא מבוטא. לא הרגש שאתם כבר עוברים איתו תהליך. כואב לכם בגרון מאוד? עצוב לכם ממשהו? הרגש כבר עלה כלפי מעלה. המציאות נוצרת מהרגש שתקוע פה, שלרוב אתם אפילו כמעט לא מודעים אליו. לכן כל כך חשוב לזהות מועקה לפני שהיא מגיעה, שתוכלו לצלול אליה לפני שהיא תעבור אותה ולהעביר אותה בעצם למעלה. ושם התהליך הרגשי יכול לקרות מבלי יצירת המציאות. לכן הדמיון הוא כלי מצוין להנעת האנרגיה כלפי מעלה. ברור ילדה. שאלה נפלאה. סורן, מקווה שהבנתם את כל מה שסורן אמר עכשיו. בסדר. לא, סורן מצטער. לא, טוב, זה... היא מבקשת. אז אי אפשר. כן, שאלה אחרונה, בבקשה. כן. כן, שושי. נפלא? גבר לגבר זה מצוין? אותו, בכל זוגיות אנרגיה נשית ואנרגיה גברית קיימת. אישה לאישה מגיעות שתי נשים, אבל בסופו של דבר האנרגיה מתאזנת בתוך הנשיות שלהם, עם קצת טיפה יותר גבריות וקצת טיפה יותר נשיות. ויש קונפליקטים אחרים שמגיעים בתוך זוגיות נשית שהם נפלאים, וסורן מעודד אותם מאוד. וגם זוגיות גברית, כמובן, איזו שאלה. כל זוגיות זה אותו מרחב התמודדותי, חשוב לזהות מי יותר גברי, מי יותר נשי, שם לעשות את האיזון הנכון, ואז להתחיל לנו. בסדר? שאלה נפלאה, דבר אחר, זה מספיק. אז מה התפקיד של האישה? אז מה התפקיד של האישה? לא, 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 זה בסדר. זה בסדר, רגע, רגע. אז סורן רק יגיד מעט מעט לגבי התפקיד של האישה. מה התפקיד של האישה? התפקיד של האישה הוא בעצם לבוא ולגדול ולא לפחד להביע את האנרגיה הנשית שלכם. אתם מעוכבות מגלגולים של פחדים, פחדים מגברים, פחדים ממכות כאלו ואחרות, מאחריות כזאת או אחרת. עשו לכם בגלגולים אנשים, וכמעט כל הנשים פה מבינות את העניין הזה, סגרו ומנעו ממכם, ואתם צריכות להשתחרר מזה.
להביע את עצמכם בצורה טוטלית, להצליח להיות אינטואטיביות ולזהות את האגו שלכם שהופך אתכם לחדות וקשות וביקורתיות, ולהתחיל להבין שכולכן צריכות לבחור בנתינה, בהתרגשות, לא לפחד מרגשות, ואז אתם לא תהיו לא אתן. אתם פשוט תהיו רחבות, שלבות, ואם יפגעו בכם, אתם תדעו בדיוק איך לנוע ולהעביר את הפגיעה ימינה ולהעביר את הפגיעה שמאלה. אתם תראו ותוכיחו שהאנרגיה הנשית המאוזנת שתפרוץ ממכם החוצה, כי אתם לא תפחדו כבר להביע אותה, שהיא תפרוץ ממכם החוצה, היא תרפא את כל הסביבה שלכם. שמחת חיים, אתם תהיו נציגות של האין סוף בעולם הפיזי. עם הרבה משמעויות שתגיעו מזה. הכהנות של העבר הולכות לחזור בקרוב, והן יהיו מודרניות, הן יהיו יציבות, הן יהיו מנהיגות בלי הרבה מילים, הן ידייקו אל מול האגו שלהם, וצעד אחר צעד יכולות ואפילו במהרה להוביל את כל העולם למקום אחר, וזה כבר קורה, זה כבר קורה. סורן מבקש רגע להתיישב, זקוף ולעצום עיניים. אנחנו מודים לכם מאוד על האפשרות לבוא ולדבר איתכם. אל תשכחו שאנחנו איתכם תמיד. מי שרוצה אותנו פשוט לקרוא לנו. אנחנו נהיה גם אם אתם לא תרגישו. אנחנו מאחלים לכם הצלחה. מקווים מאוד שתוכלו לקחת את המילים האלו הלכה למעשה כבר ממחר בבוקר. וסורן פה איתכם, ומי שרוצה לשמוע את סורן, שישמע את סורן. יש במחשב שלכם את זה. נכון? נכון. ובמחשב שלכם פשוט תשמעו, תשמעו, תשמעו. סורן מאוד מאוד ישמח עם המידע הזה, יחלחל אליכם ותוכלו להשתמש בו, ואל תפחדו גם לשים ספק, שימו ספק בכל מה שאתם צריכים, תחברו לדרך שלכם ותבחרו את הכלים הרלוונטיים אליכם למען ההשתפרות. תודה רבה לכם ובהצלחה. תודה רבה.